אחים ואחיות יקרים, שלום וברכה. זה הסרטון השני בעזרת השם בסדרה העולם רועד, מה אנחנו צריכים לעשות. באפגניסטן השתלט ארגון טרור על מדינה של 40 מיליון תושבים. ברגע אחד, בשנייה אחת, הוא השתלט על כל המדינה, ויש לזה הרבה תוצאות. כבר היה שם השם ישמור פיגוע אחד, שנהרגו בו חיילים אמריקאים ועוד הרבה אנשים, והייתה תסופה איידה בארצות הברית, שהשם ישמור, שגם קרה מזה כל מיני דברים, וכל הזמן קורים דברים מאוד מאוד משונים בעולם, מאז שהתחיל נגיף הקורונה לפני יותר משנה וחצי. עכשיו בעצם ניסו כל הזמן, מנסים למגר את הנגיף הזה, את נגיף הקורונה, ולא מצליחים, כי יש רק דבר אחד שיעצור את הנגיף הזה. להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנחנו לא הצלחנו. תעבוד אתה, תעשה אתה, אנחנו נותנים לך את העבודה, ואז אפשר לעשות, אבל רק מתוך הכוח של השם. אני אתן לכם דוגמה, סיפור של יוסף הצדיק, סיפור מהתורה, בפרשת וישב. יוסף הצדיק, שהיה לו כוחות אדירים, הוא היה צדיק מאוד גדול, והתחיל לחלום חלומות. פרק למד זין בבראשית, והיה חלום יוסף חלום ויגד לאחיו, ויוסיפו עוד צנותו, ויאמר עליהם, שימו נא החלום הזה אשר חלמתי, והנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, והנה קמה אלומתי, וגם ניצבה, והנה תסובנה אלומותיכם ותשתחוונה לאלומתי. ויאמרו לו אחיו, המלוך תמלוך עלינו, אם השול תמשול בנו, ויוסיפו עוד צנותו על חלומותיו ועל דבריו. והיה חלום עוד חלום אחר, ויספר אותו לאחיו. ויאמר, הנה חלמתי חלום עוד, והנה השמש והירח, ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. ויספר אל אבי ואל אחיו, ויגר בו אבי, ויאמר לו, מה החלום הזה אשר חלמת? אבוא נבוא אני ואימך ואחיך להשתחוות לך ארצה. כלומר, הוא חלם, אני, לי, אפילו שהוא היה קדוש וטהור, ואנחנו לא יכולים לדון את יוסף הצדיק, שהוא היה כל כך, כל כך צדיק, לא יכולים לדון אותו. ודרך אגב, את הדבר הזה אני שמעתי, אומר דבר בשם אומו מביא גאולה לעולם, את הסיפור הזה עם יוסף, שמעתי מהרב שבתאי סבתו, וזה משהו מאוד מאוד חזק. הקדוש ברוך הוא זיכך את יוסף הצדיק, בגלל שהוא אמר אני, אפילו שהוא היה לו כוחות והכל, הוא היה 12 שנה בבור המצרי. 12 שנה בבור המצרי זה לא כמו להיות פה בכלא, זה הרבה הרבה יותר גרוע, זה בתוך הבור למטה, בחושך, משהו נורא ואיום. והוא היה 12 שנה בבור המצרי. אחרי 10 שנים שהוא היה בבור המצרי והזדקך, באו אליו שר המשקים ושר האופים, ואמרו לו, ויאמרו אליו, חלום חלמנו ופותר עינותו. ויאמר עליהם יוסף, הלא לאלוהים פתרונים ספרו נא לי. מה אמר יוסף עכשיו? לאלוקים פתרונים. זהו, אחרי שהוא הזדקך מאוד, לאלוקים פתרונים, אבל ספרו נא לי, עוד היה לו לי. היה לו עוד לי אחד. מתי יוסף הצדיק יצא מהבית האסורים לגמרי? מתי הוא יצא לגמרי? ולא רק יצא לגמרי מבית האסורים, ממקום הכי קשה והכי אכזרי והכי מושפל, אלא להיות מלך. מתי? כשהוא אמר, ויען יוסף את פרעה לאמור, בלעדיי אלוהים יענה את שלום פרעה. ברגע שהוא אמר בלעדיי, בלעדיי אלוקים יענה את שלום פרעה, אני רק צינור, אני רק צינור, באותו רגע, באותה שנייה, הוא יצא מהכלא ונהיה מלך והצליח בכל אשר עשה. אנחנו פשוט צריכים להבין דבר אחד. לצערנו הרב, המנהיגים התחילו להגיד, כשהייתה פה תקופה שלא היה קורונה, אמרו, זה בזכות החיסונים, זה בזכות מה שעשינו, עשינו ככה ועשינו ככה ועשינו ככה. והקדוש ברוך הוא יכל להעביר את הקורונה, בלי קשר לחיסונים, בלי שום דבר, בלי שום דבר. ולצערנו, אפילו מישהו כתב ספר על זה, שהוא ממגר את הקורונה, וזה אי אפשר למגר את הקורונה, זה רק הקדוש ברוך הוא. רק השם, וזה הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד אותנו היום. עכשיו, בתקופה הזאת, שהעולם רועד,
הקדוש ברוך הוא בא ללמד אותנו את הדבר הזה, שאנחנו צריכים להבין שרק הוא שולט בעולם. בכל מקרה הוא שולט בעולם. רק אנחנו צריכים לקבל את זה, לקבל את מלכותו. כמו שכתוב בספר דניאל, פרק י"ב, שכתוב שם על כל העניין של הגאולה, וישמע את האיש לבוש הבדים אשר ממעל למימי היאור, וירם ימינו ושמאלו אל השמיים, וישבע בחי העולם, כי למועד מועדים וחצי, וכחלות נפץ ידם קודש תכלנה כל אלה. ואני שמעתי ולא אבין, ואמרו אדוני, מה אחרית אלה? ויאמר, לך דניאל, כי סתומים וחתומים הדברים עד את קץ. הדבר האחרון שהוא אומר לו, התבררו והתלבנו, ואחר כך אומר לו כל מיני קיצים שלא הצלחנו להבין בדיוק מה זה. יש דברים של עת רצון ובעזרת השם, וכל הזמן יש עת רצון, ועכשיו בכלל עת רצון מאוד גדולה, והגאולה יכולה לבוא ממש מהר. אבל מה? כחלות נפץ ידם קודש. ברגע שהתקלה העניין של כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. מכון ויצמן, אנחנו בוטחים במכון ויצמן, אנחנו בוטחים בשופטים, בראש הממשלה, בזה, בבנט, בטיבי, בביבי, כל... עזבו את השטויות האלה, חבר'ה. רק השם, רק השם, אנחנו מעל הטבע. אנחנו מבחינה של שם הוויה, אנחנו צריכים, ומה אנחנו צריכים לעשות? אמרתי את זה, הרמח"ל אומר, הוא מדבר על התקופה הזאת, שאנחנו צריכים למשוך אור גבוה מהאור אינסוף ברוך הוא, משם הוויה ללמטה. ואיך אנחנו עושים את זה? על ידי כיווי, לישועתך כיוויתי אדוני, לקוות לגאולה כל הזמן עם כל הכוח. כולנו צריכים להתפלל על הגאולה, לקוות לגאולה, ועל ידי זה אנחנו ננצל מכל הצרות. תראו מה שהיה בפרשת קורח, פתאום האדמה פתחה את פיה בשערי צדק בירושלים. האדמה פתחה את פיה. ולמה נפלו רק מכוניות ולא אנשים? כי המתיקו את הדינים, כי היה יותר כיווי לגאולה. זה הפתרון. זה ההצלה. זה ההצלה שלנו. זה הפתרון. לקוות לגאולה. מה היה בקריית שמונה כשאפו שש טילים? אפילו לא עשו להם כלום, שום דבר בחזרה. מפחדים מהם. לא יודע. ככה זה נראה. ומה היה? שש טילים נפלו. שש זה כנגד היסוד גם כן. וטיל אחד נפל במקום, ואפשר לראות את זה בסרטונים, שהוא נפל ממש ממש ליד כביש ראשי, והשם ישמור אם זה היה פוגע, מי יודע מה היה יכול להיות. כל הזמן היו מדברים על זה. והקדוש ברוך הוא בזכות הכיווי לגאולה, הרצון האמיתי לגאולה, של הרבה יהודים, וככל שיותר יהודים יקוו לגאולה, אז הוא יציל אותנו מזה. הקדוש ברוך הוא יכול בשנייה אחת להציל אותנו, למגר את הקורונה לעולמים. למגר את כל הבעיות, לתת לנו, להביא לנו את הגאולה מתוך חוב שמחה, להסיר את כל השלטון הזה של 120 חברי כנסת האלה, ולהביא את מלך המשיח שהוא ימלוך על עם ישראל ועל כל העולם, ויהיה טוב לעם ישראל ולכל העולם. בבקשה, זה פיקוח נפש, תפיצו את הדברים האלה, תעבירו את המסרים האלה, זה פיקוח נפש. כל הדברים האלה, ואני אומר שוב שלושה דברים שאנחנו צריכים לעשות חוץ מהכיווי לגאולה. אחד, זה אמונה שכל דבר ודבר זה יד השם. שניים, לקיים את המצוות בשמחה. ושלוש, להיות באחדות, לאהוב אחד את השני, לאהוב את עם ישראל, להיות באחדות, ובעזרת השם, בעזרת השם, אם אנחנו נעשה את הדברים האלה, בעזרת השם יתברך שמו, אנחנו נזכה לגאולה השלמה מתוך רוב שמחה. אמן, כן יהי רצון.